שלום לצופים בתוכנית אנשים שחייבים להכיר. איתי בתוכנית עורכת הדין יעל לוי. ערב טוב יעל. ערב טוב. אני מאוד שמחה לארח אותך כאן באולפן. יעל היא דוגמה לסיפור הצלחה נשי. כאם חד הורית, היא הגיעה מאוד מאוד גבוה מבחינה מקצועית ואישית, בתפקיד ביטחוני מאוד בכיר. תספרי לנו על עצמך איך הגעת לזה, על הילדה המוצלחת. בהחלט, בהחלט. קודם כל, אני עורכת דין כבר 30 שנה. וואו, מתי הספקת? בגן התחלתי ללמוד משפטית. כל הכבוד. התחלתי ב-87. וואו. ונסעתי לארצות הברית, למדתי שם גם מנהל עסקים, ועבדתי במשלחת הרכש, ועבדתי בחברה אמריקאית כעורכת דין. לאחר מכן חזרתי לארץ, הייתי בתפקידי ייעוץ משפטי בכיר בחברות ביטחוניות. ואז גמלה בי החלטה שגם צריך לממש את הזכות להיות אימא בצורה מושכלת ובצורה נכונה ולא לוותר על זה, וזאת הסיבה שלא מבחירה, לא מבחירה הפכתי להיות חד-הורית, לא מבחירה. צריך לדייק את הנסיבות הובילו. כן, צריך לדייק את את כן. הסיפור. אבל פעם שזה קרה, היו מונחות שתי אפשרויות. או לראות את זה כסיפור אומלל שלא יהיה לו happy end. ואני בחרתי בדרך השנייה למנף את זה לכיוונים הכי טובים שאפשר. לגדל את הילדה ברוגע ובשלווה, באהבה. ליצור לה את כל התנאים להצלחה. והיא מצליחה, ילדה מצטיינת בלימודים, נכון? ילדה... תכף נראה תמונה כן. שלה. תספרי בהחלט, לנו... בהחלט, ילדה שראויה כן. להערכה. יפה. ושמאפשרת גם את הנה, כל... הנה, זו הילדה, נכון? מה שמה? שיר. שיר, ומה, זה נראה אירוע חגיגי, מה אנחנו רואות כאן? זה אירוע שחגגנו אותו בנובמבר האחרון, מלאו לה 12, ועשינו לה בת מצווה מכל הלב והנשמה, וברכנו אותה קבל עם ועדה. איזה יופי. והייתה באמת תחושה גם משפחתית, כי זה לא היה אירוע עצום וגדול, אבל זה היה אירוע שהייתה לו נגיעה לכל אחד ואחד שהיה באירוע. קיבלנו המלצות והערכות ומחמאות מכל עבר, והילדה הפיקה מזה הרבה מאוד תועלת, כי באמת החשיבות של בת המצווה ולהגיע לגיל הזה עלה בכל מקום ומקום ובכל פינה ופינה באירוע. וזאת הייתה הסיבה שגם המשכנו, נסענו לטיול בת מצווה. וואו, איפה? לפני שבוע ורבע חזרנו מלפלנד. לפלנד, יואו, איזה כיף. המשכנו את החגיגות. מה ראיתם בלפלנד? בלפלנד האמת היא שהכל. יש שם חיים מאוד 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 נעימים וחיים מאוד מאוד שקטים. יש נופים וטבע אינסופי. יש שקט שלנו לפעמים מצרך מאוד מאוד קשה להשגה. וחוויה משפחתית שאין שנייה לה, מאוד מומלץ. מאוד מומלץ. יפה, זה משהו שזיכרון שכל החיים ילווה. הזיכרון באמת, שבאמת ההחלטה לנסוע לחופשה כזאת, זה לובטה בהתלבטויות, גם בגלל שזה זמן לימודים ועבודה, אבל בסופו של דבר זה היה כל כך משתלם וכל כך נכון וכל כך טוב. הלימודים הכי טובים הם בחו"ל. זהו, הלימודים, יש משפחות שנוסעות לתקופות לחו"ל, אני לא עושה את זה, אני בדרך כלל שומרת את זה לחופשים. לא עושה את זה על חשבון לימודים, אני אומרת נאה דורש נאה מקיים. וזהו, חזרנו, אנחנו פה. מה את ממליצה לנשים שהן חד-הוריות לעשות כדי להצליח כמו שאת הצלחת? אני לא הייתי מתחילה בתיוג של חד-הורי. אני אומרת שיש נסיבות בחיים שלא אנחנו תמיד, כן. שזה עוולות שנעשות שלא תמיד אנחנו יכולים לשלוט בהן. מה שכן ניתן לעשות זה לשנות את המציאות. ממציאות של לא הכי טוב, לעשות את זה למציאות של קצת יותר טוב והרבה יותר טוב. ואני חושבת שתמיד, תמיד, תמיד להתחבר לפנימיות. זאת אומרת, לדעת שיש את הכוחות, שיש את היכולות, שיש את תעצומות הנפש, שיש את כל הדברים שם להתחבר אליהם ולשדר את הטוב גם כלפי העולם. ולא סתם לחייך, העולם מחייך אליך, זה לא סתם מילה. זה אמיתי. זה אמיתי, זה אמיתי לגמרי. אני למשל, הבחירה שלי הייתה, שמכוח הנסיבות,
לגדל את הילדה, השקעתי את רוב זמני גם בעבודה וגם בגידול הילדה. אמרתי לעצמי, חשוב מאוד שהילדה תגדל באווירה ובסביבה שמכבדת ומחבקת, בתנאים אופטימליים, שבלי בלי בלי נקמנות ובלי טינה, ושתמיד תהיה פינה חמה לקבל אותה בכל תנאי, בכל רגע, בכל רגע מהיום. והעבודה, העבודה מקבלת את זה. העבודה וגם העבודה התובנית ביותר מקבלת את זה, רואה את זה, מעריכה את זה ומוקירה את זה. ואני חושבת ההשתדלות היא מה שחשוב. זאת אומרת, אנחנו לא תמיד ערבים לתוצאות ולא תמיד יכולים להחליט אם יקבלו אותנו למקום עבודה כזה או אחר או לתפקיד כזה ואחר. אסור לנו להפסיק לנסות. אסור לנו להפסיק להשתדל גם כנשים. אחוז הנשים באוכלוסייה הוא מעל 50% בכל העולם. ולכן אנחנו צריכים לתת את הטון בכל תחום, גם במשפחה וגם בעבודה. לא לוותר לעצמנו ולא לוותר לסביבה. לא לוותר לעצמנו במובן הזה שלא לתת לעצמנו הנחות, ולא להדר ולא לחלוט ולא להתעצל כשצריך להתאמץ. מצד שני, לסביבה, שאנחנו שוות ומגיע לנו ויש לנו את העוצמות ואנחנו יכולות. בפנים אני מאוד מאוד רגישה, מבחוץ אני חזקה, גם רגשית, גם נפשית וגם פיזית. אין דבר שאני לא יכולה לעשות אותו, וזה מה שאני משדרת. זה מה שאני משדרת לסביבה הקרובה שלי, וזה מה שאני משדרת לסביבה הרחוקה שלי. התברכתי גם במשפחה, בהורים שאפשרו את כל זה ותרמו. אמא שלי באה מתחום החינוך, אבא שלי באה מתחום הביטחון. ואני חושבת שכל זה, כל ההוויה הזאת ביחד, יכולה רק להביא למקום טוב. וברגע שאתה משדר אל הילד שהכל רגיל, הכל נורמלי, הכל טוב, הילד גם חי בסיטואציה הזאת והוא מחכה את זה. והילדים הם החקיינים הכי טובים. והבת שלי כנראה מחכה חלק מהדברים שהיא רואה, והיא מצליחה לעשות את זה. יפה, כל הכבוד על האופטימיות הענקית הזו, קודם כל, שבאמת. על הסבלנות. ועל הסבלנות. וזה לא הכי קל לגדל לבד, יש בזה הרבה קושי. ולהתמודד בחוזקה ובצורה מוצלחת, זה באמת דבר שהוא ראוי לציון לשבח, זה משהו שהוא לא מובן מאליו. זה משהו שלא מובן מאליו, וזה לא משהו שהוא בקלי קלות. זאת אומרת, אם נראה שזה רק הצלחה, לא. יש גם הרבה סימני שאלה ויש גם הרבה סגירת דלתות, אבל החוכמה היא שדלת נסגרת לפתוח דלת אחרת. החוכמה היא שגם אם זה לא בקלי קלות, אתה מעריך את זה יותר, ואתה רואה בזה אתגר, ואתה רואה בזה איזשהו ניסיון להצלחה נוספת, ובאיזשהו מקור לכוח פנימי שנמצא בך ולא נמצא כנראה באחר, כי לך זה נפל בחלקך ולא לאחר. זאת אומרת, לקחת את זה תמיד בתובנות. לקחת את זה תמיד במקום של הנפש שלך היא גדלה יותר. אם כשהילדה הייתה קטנה, אמרתי זאת ילדותי השנייה, היום אני אומרת זאת בגרותי השנייה. זאת אומרת, הקטע של הבגרות, הקטע של הבשלות, הקטע של לראות את עצמך דרך עיניים אחרות, ולהבין את עצמך יותר טוב, זה עוזר לך בכל תחומי החיים. והמסר הזה, זה מסר שאני מעבירה אותו גם בתפקידים שאני עושה. לא חשוב הטייטל, חשוב שאתה נתרם ותורם. ואתה מגיע למה שאתה רוצה בדרך הזאת ולא בקיצורי דרך. כנ"ל גם בגידול הילדה. זאת אומרת, אם אני נעדרת מהבית ואני מחסירה ממנה שעות, אני אפצה אותה בדרך של חופשים יותר מהותיים ויותר קרובים ויותר אינטימיים. ואז יש לנו זמן להיות ביחד, והזמן הופך ליותר לאיכותי. ולכן הילדה גם לומדת להבין שזאת המציאות שבה היא חיה והיא מקבלת אותה. בלי רגשי אשם ובלי טענות, וככה אני רואה את זה. היא יודעת שגם לאמא מותר לנסוע וליהנות, וגם לאמא מותר לחיות, וגם היא תהיה כזו שהיא תגדל, היא תדע לחיות וליהנות, ולהכיר בזה כעובדה. האמת היא שהיא ילדה מאוד שמחה. שהיא ילדה שמשדרת הרבה הרבה אופטימיות, שהיא הרבה פעמים היא זאת שמעודדת, והיא זאת שלוקחת תפקידים בוגרים. זאת אומרת, זה שילד נולד למציאות מסוימת, זה לא אומר שהוא רואה בזה דבר טרגי. לפעמים הוא רואה בזה דבר מיטבי. ומה שנכון לעשות זה העקביות. העקביות, ההתמדה, הרצון הטוב, הערכה, הפרגון. אני אומרת, גם אנחנו בתור נשים אומרים תקרת זכוכית, נשים לא יכולות להתקדם, נשים לא יכולות לעלות למעלה. אני חושבת שאנחנו כנשים יכולות לעזור אחת לשנייה. אחוות נשים. בדרך, כן, בדרך של שיתוף פעולה.
בדרך של לפרגן אחת לשנייה, בדרך של להגדיל את הכוח שלנו, בסופו של דבר זה מה שישנה את המציאות. זה מה שיהפוך את הקערה על פיה, ולא בתגיות. כוח נשי. הכוח הנשי, רואים את זה בתלמוד המקראי, רואים את זה בתורה, את דבורה הנביאה, את יעל שהרגה את סיסרא, את אסתר המלכה, לא מזמן חגגנו את חג פורים. רואים את זה לכל אורך ההיסטוריה, ואנחנו ממשיכים. ממשיכות, במלוא המרץ. במלוא המרץ. נכון, יפה. למה החלטת ללמוד משפטים דווקא? האמת היא שרציתי שני דברים. כמו בת לאימא פולניה, מורה, מנהלת בית ספר, רציתי או משפטים או רפואה. ומכיוון שהתקבלתי לשני המקצועות הללו, שהיו אז מאוד מאוד יוקרתיים, גם לרפואה בבאר שבע וגם למשפטים או לקדם משפטים בתל אביב, בסוף נפלה החלטה שזה יהיה משפטים, כי גם זה גם דרך לעזור לאנשים. זה דרך של לעזור לאנשים, אולי שאתה פחות נשרט בנפשית, וזאת ההחלטה שהייתה לי לבחור במקצוע הזה, ולא מצטערת לרגע. את מממשת ומגשימה את עצמך. ועושה גם פרו בונו, עוזרת להרבה הרבה מאוד אנשים שאין להם יכולת לזכור עורך דין, ולזכור עורך דין שיכול להביא להם את התוצאה הנדרשת והראויה, ועושה דברים גם בזמן הפנוי שאין לי, וגם על חשבון דברים אחרים, ועוזרת ומסייעת ופותרת דברים בדרך של גישור, ובהחלט אני חושבת שזה מקצוע שיכול להשפיע, והוא מקצוע טוב, כי מקצוע שיש בו היום המון עניין והמון תחומי עניין, שבכל תחום אפשר להיות בו היום כמעט עורך דין, כמו שבכל תחום אתה יכול להיות ברופא, ולכן זה מקצוע שלדעתי גם תרם לי וגם אני תורמת בו, וההחלטה הייתה בדיעבד נכונה. יפה. מימוש עצמי. מימוש עצמי אמיתי, שטוב לך ואתה אוהב את מה שאתה עושה, אתה עושה את זה כנראה יותר טוב. כן, אם אוהבים את מה שעושים, זה האושר הגדול. יפה. לסיום, ספרי לנו על מקומות מעניינים שביקרת בהם. ביקרנו בהרבה מקומות. כפי שציינתי, זאת אחת הדרכים המיטביות לבלות זמן איכות, לבלות זמן איכות בתרבות, לבלות זמן איכות בטבע, לבלות זמן איכות בחוויות שהן לא רגעיות. אז כפי שציינתי, היינו בלפלנד, היינו בסלובניה, היינו בהולנד. מדי שנה אנחנו בוחרות לעצמנו איזשהו אתר קסום כזה, שמשלב טבע, אומנות וגם שופינג, זה לא מילה רעה. ואנחנו חוזרות, ממלאות את המצברים וחוזרות להתחלות החדשות שמחכות לנו. איזה כיף. יעל אבי, תודה רבה רבה שהתארחת אצלנו לך. כאן באולפן של האנשים שחייבים להכיר. מאוד מעניין, מחזק, תורם, נותן השראה להרבה נשים שאפשר, גם מלמטה להגיע הכי גבוה שאפשר. תודה רבה. תודה.